אולי הפעם חשבנו. ואם להיות אמיתי, אני הייתי ביניהם. אני הייתי מאלה שהאמינו שהפעם אנחנו יכולים לעלות. הייתי אופטימי בתחילת קמפיין מוקדמות היורו, חשבתי שבשילוב ההגרלה הנוחה שקיבלנו, והיא הייתה באמת נוחה, והחיבור מחדש בין הנבחרת לאוהדים שנדלק, ככה האמנתי, הפעלה לטורניר בהחלט אפשרית. אבל ציפיות לחוד ומציאות לחוד. הנבחרת סיימה במקום השלישי בבית, הנוח ביותר שקיבלנו בשנים האחרונות ואולי אי פעם, וכנראה שהגרלה כזאת גם לא תחזור. נבחרת גם הפסידה ביום חמישי האחרון בחצי גמר ליגת האומות לנבחרת איסלנד. אולי היריבה הכי נוחה והכי אפורה שקיבלנו במעמדים האלה אי פעם. והנה לו עוד טורניר גדול שאנחנו נראה מהבית. אז למה הפעם חשבנו, וחשבתי, כן, לא בורח מהאחריות, שיהיה אחרת, ומה צריך לקרות בפעם הבאה שאולי זה כן יקרה. נבחרת ישראל לאן? פתיח ומתחילים. ברוכים הבאים לפרק ה-254 של חולה על כדורגל הפודקאסט, והנה אנחנו שוב בסיטואציה הזו שאנחנו מכירים די טוב, שאנחנו צריכים להסביר את הכישלון באי הפעלה של נבחרת ישראל לטורניר גדול. כבר התרגלנו, זה וואלה די מבאס. אז אני יוסי עדני, והיום אני ארח את אורן קדוש, פרשן וואן, ואני אחרי שיחה עם אריק בנאדו שיצאתי עם כמה תובנות ממנה. אבל לפני שנתחיל אני רוצה להזכיר לכם שמי שמאזין לנו בספוטיפיי, אפל פודקאסט או בכל אפליקציה אחרת לדרג אותנו, ומי שרואה אותנו בערוץ היוטיוב של חולה על כדורגל, אז כמובן לעשות לייק ולרשם לערוץ. חולה על כדורגל נמצא גם בפייסבוק, טלגרם, טוויטר, טיק טוק, אינסטגרם, ביוטיוב כבר אמרנו, וכמובן יש לנו גם אתר כדורגל.com, אז קדימה, כנסו אליו. אתר מתחדש ומשתדרג, ובאמת צפויים לנו בו הרבה דברים חדשים ומעניינים. בכל מקרה, דיברתי עם אריק בנאדו, שהוא בלם העבר ונבחרת ישראל, מכבי חיפה ובית"ר ירושלים כמובן, אבל גם מקום שלישי בטבלת שיאני ההופעות בנבחרת ישראל, עם 94 הופעות. ובאמת, כמו כולם, גם אריק מאוכזב, והוא חושב שנוסו לא מעט טעויות בבחירת ההרכב. אני חושב שאין מישהו בישראל או את כדורגל שבאמת חושב שההרכב שעלה ביום חמישי הוא ההרכב הכי טוב שהיה יכול לעלות. ואני לא מדבר רק על אוסקר גלוך. אוסקר גלוך זה באמת החלטה שאנחנו פחות מבינים אותה. כבר אמרתי וכתבתי את זה שאוסקר הוא השחקן האיכותי ביותר שיש לנבחרת, והמוכשר ביותר שגדל לנו בשנים האחרונות, ובמשחק הזה אי אפשר לוותר עליו, וגם אמרתי את זה בפרי גיים של המשחק, אני חושב שזה באמת החלטה שהיא לא מובנת. אבל לא רק אוסקר, אני חושב שבכלל חוליית הקישור הייתה צריכה לראות אחרת, גם אריק חושב ככה, והוא חושב שאחד או שניים מבין נטע לוי ומוחמד אבו פני היו צריכים לעלות בהרכב, וגם אני חושב ככה, החלטה להציב את דור פרץ כקשר שש, בעמדה שהיא לא נוחה לו, או הוא פחות מתאימה לו, כי הוא שחקן קדמי יותר, הייתה פחות מתאימה. אולי חזן רצה לנצל את משחק הגובה שלו, אבל זו באמת הייתה החלטה פחות טובה. כמו הצטבה של דור טורג'מן באגף שמאל, גם אריק חושב שזו החלטה פחות טובה ופחות מתאימה של חזן, כי דור טורג'מן הוא חלוץ תשע, וחלוץ תשע שצריך להישאר קרוב לשאר, וכמו כולנו גם אריק מאוכזב. מה שמאוד היה חשוב לי לשאול את אריק, ופה גם בתור מי שהיה בלם מאוד חשוב בנבחרת ישראל, כמו שאמרתי, מקום שלישי בטבלת שיאני ההופעות, רק טל בן חיים עם 96 הופעות ויוסי בניון מקדימים אותו עם 102, ומה שמעניין, וגם דיברתי איתו על כך, שאם
אם בעבר היינו יודעים מי הם הבלמים שלנו, אז היום אנחנו פחות יודעים ופחות יש לנו את הביטחון הזה, גם באיכות של הבלמים ושחקני הגנה וגם בעומק. אז הזכרתי את טל בן חיים 96 שופעות, בנאדו עם 94, אלון חרזי מתחתיו עם 80, עם 89 הופעות, למרות שהוא שחק את הרוב כמגן, אבל אמיר שלך במקום ה-60, 86, ונלך קצת למטה בדירוג, אז יש לנו את איתן טיבי במקום ה-28, עם 57 הופעות, ואם בדור של בנאדו, של בן חיים, היה לו ברור מי יהיו הבלמים, אז הפעם לא. ואני שואל את עצמי, למה לנו כאומת כדורגל, שמאוד אוהבים כדורגל, יודעים לייצר שחקני התקפה, קישור, שחקנים טובים, יצירתיים, מוכשרים, יש לנו את אוסקר גלור שהוא מלהיב, כישרון על, ענן חלילי שעכשיו נמכר לאוניון סן ז'ילואז' ב7.5 מיליון אירו, יש לנו את דור תורג'מן, ומנור סולומון, וליאל אבדה, ועכשיו הדיונה, ומדמון, ודור תורג'מן שהזכרנו, ועידן טוקלומטי, וקישור שהוא נהדר, למה קשה לנו לייצר שחקני הגנה? ואני אומר, לא יכול להיות. ומשהו בגידול השחקנים צריך להשתנות. אז אריק גם עובד באפקס עם הרבה שחקנים צעירים וגם מכיר, ובאמת הוא גם יודע, הוא לא כל כך יכל לתת לי את התשובה המדויקת, או את הפתרון למה אין לנו שחקני הגנה, אבל אני חושב שממה שמשיחה איתו הוא אמר, בעיקר שזה הניסיון וההבנה, אריק מאוד מחזיק משון גולדברג, הוא חושב שהוא באמת הבלם הישראלי הטוב ביותר, חושב שרובנו גם נסכים איתו, אבל יצא לו למען אותו, גם בגיל צעיר, ואני חושב שמקרה שון גולדברג, אולי זה מה שאנחנו צריכים להבין בגידול שחקני הגנה, של לקחת את המאפיינים ולזהות את המאפיינים שאנחנו רוצים מהבלמים שלנו, ולהכווין אותם לעבר התפקיד, וללמד אותם את התפקיד יותר טוב. ושון גולדברג באמת עשה התקדמות אדירה, ואני חושב שבאמת צריכים להביא. סתיו למקין, אני חושב שהוא הפרטנר הדי טבעי והמושלם לשון, וגם משלים אותו, בלם רגל ימין, פיזי, מהיר, אתלט, גם טוב עם הכדור, ואני מאוד מקווה שסתיו היא באמת יגיע ויחזור לכושר, גם יתושש מהפציעה. אריק הזכיר את רז שלמה, אני חושב שהוא בלם לא רע בכלל, ואני מאוד מחזיק ממנו, אני יודע שיש לא מעט שלא מחזיקים, אני חושב שעם קצת הכוונה שלו, אז הוא יוכל באמת להתקדם, ולהיות בלם מוביל גם בנבחרת, הוא מאוד טוב עם הכדור, אני חושב שהוא בלם טוב מאוד, ויש לנו בלמים כמו אור ישראלוב שהוכיח בנבחרות הצעירות שהוא יכול להתפתח להיות בלם טוב מאוד, עידן נחמיאס שעושה עבודה טובה בעונה במכבי תל אביב, יש כמה שחקנים, ואני בטוח שיש גם כמה שחקנים במחלקות הנוער שאנחנו לא מכירים עדיין שיכולים להתפטר, אני חושב שזה מההבנה הזאת של אפשר לבלוט גם בשחקני הגנה, ואולי פריחה של סתיו למקין כזה, אולי אור ישראלוב, לתת להם גם את הבמה, סתיו למקין שיגיע לנבחרת יקבל את המושכות, אור ישראלוב שיקבל את המושכות גם בהפועל תל אביב, רז שלמה שגם יקבל את המקום הקבע שלו במכבי, אז אני באמת חושב שזה יכול להיות. שאלתי גם את אריק לגבי זהות המאמן הבא והמנהל המקצועי, והזכרתי גם את העובדה שאריק עבד עם רוני לוי באפול באר שבע, הוא מכיר אותו טוב מאוד, הוא התאמן תחתיו, עבד איתו, אז ככה ש...
הוא די משוחד, אבל הוא אמר משהו שאני חושב שבאמת הוא נכון, כי רוני לוי הוא המאמן המאותר ביותר מבחינת ניסיון בליגת העל. אם אנחנו מוצאים את הישגים של ברק בחר, אז באמת רוני לוי עשה כבר דרך מאוד משמעותית בליגת העל. אני חושב שגם הוא אופציה ראויה, אבל לגבי הדעה האישית שלי, כבר כתבתי אותה באתר של חולה על כדורגל, וגם בהמשך בשיחה עם אורן קדוש, אתם תראו באמת מה אני חושב, גם על האופציה שלו, ומי אני חושב שהיא אופציה הריאלית והטובה ביותר. אריק אופטימי, אני גם אופטימי. אני באמת חשבתי שב... קמפיין הזה אנחנו נוכל לשמוח סוף סוף, וחשבתי שבאמת בשילוב של הכל יחד, גם הגרלה הנוחה, גם הייתה לי הרגשה טובה, כי אני חושב שבסך הכל אלון חזן כן ניסה לייצר איזושהי זהות חדשה לנבחרת, הוא לא חף מטעויות, וגם דיברנו על כך עכשיו, וגם בפרי גיים, גם בשיחה עם אורן קדוש, הוא לא חף מטעויות, אבל אני חושב שבסופו של דבר, מבחן התוצאה הוא כשל, והוא ויוסי בניון באמת קיבלו את המנדט לעשות ולהחליט כראות עיניהם, גם מבחינה מקצועית, גם מבחינה של ניהול הסגל וקבלת ההחלטות, איך מביאים שחקנים ואיך מזמנים, ואני חושב שמה שיותר חשוב זה באמת מי יהיה המאמן הבא. רוב הסיכויים שאלון חזן לא יישאר, ולא יודע גם לגבי יוסי בניון, אבל אני לפי דעתי זהות המאמן היא קצת יותר חשובה, ואני מאוד מקווה שיקבלו את ההחלטה הטובה ביותר לכדורגל הישראלי. בכל מקרה אנחנו נעבור לשיחה עם אורן קדוש, ובשיחה עם אורן באמת ניסינו להבין את מה שקרה בקמפיין, גם את הטעויות הטקטיות והמקצועיות שקרו לא רק במשחק מול איסלנד, אלא גם לאורך הקמפיין, וגם כמובן ניסינו להבין מה הדין של הכדורגלן הישראלי, כי אני חושב שזה משהו שבאמת חשוב להבין מה מתאים לנו, מה מתאים לנו בתור מה החוזקות שלנו, מה היתרונות שלנו בכדורגל. אנחנו לא גבוהים מדי, לא חזקים בטירוף, אנחנו לא האתלטים הגדולים ביותר בעולם הכדורגל, למרות שיוצא לנו ככה איזה יחיד סגולה כמו ענן חלילי, אז באמת אנחנו צריכים להבין במה אנחנו טובים בכדורגל, ואנחנו טובים ויש לנו איכויות, ואני כן חושב שאנחנו צריכים להבליט את זה, ואחרי שבאמת הבנו את ה-DNA של הכדורגלן הישראלי, אז באמת איזה כדורגל הנבחרת צריכה לשחק, כי אני חושב שאנחנו צריכים להסתגר ולשחק מעברים ומתפרצות, וגם שאלת השאלות, מי צריך לאמן את הנבחרת, ומתי נעלה לטורניר גדול. אז אני מאוד מקווה שתהנו גם מהשיחה עם אורן קדוש, ואם יש לכם בקשות, אז כמובן לשמור אותם לאחר כך, אני תמיד מוכן להזין. בואו נעבור לשיחה עם אורן. אורן קדוש, פרשן וואן ומאמן כדורגל בהפסקה, מה העניינים אורן? מה שלומך? מה איתך יוסי? מעולה, מעולה, טוב, הרבה זמן רציתי לדבר איתך, וככה לא יצא לנו להקליט, והפעם בפרק הזה, פרק מיוחד ככה, כדי להבין לאן נבחרת ישראל הולכת, אחרי הכישלון במשחק מול איסלנד, אפשר להגיד כישלון, לא? יש לך ספק פה בכלל? אין ספק, תשמע, זו אכזבה אדירה, זה, אתה יודע, זה לא משהו שציפית לקבל רביעייה מאיסלנד, ובדרך שבה קיבלת, ואם, אתה יודע, יריבה כזאת, לדעתי היה אפשר לעשות הרבה יותר, אני חושב שהנבחרת שלנו שווה הרבה הרבה יותר. כן, אני חושב שזו הנבחרת, וכתבתי את זה גם, זו הנבחרת, איסלנד, זו הנבחרת אולי הכי נוחה, אפורה, חלשה, יחסית, כן? בלי לזלזל, אבל שיכולנו לקבל וקיבלנו, אני חושב, מאז ומעולם. במעמדים כאלה. אני חושב שגם מבחינת הבתים, קיבלת את הבית הכי נוח מאז שעברת למשחקים באירופה, וגם לאחר מכן עכשיו בפלי אוף של ליגת האומות, קיבלת פה יריבה באמת,
שאתה ידעת, אתה ידעת ואני ידעתי, ודיברנו על זה לפני המשחק, שיש להם שחקן אחד שחזר לנבחרת, שזה אלברט גודמונסון. ואתה מכיר, כמי שמפרשן את הליגה האיטלקית, אתה מכיר אותו טוב מאוד. בדיוק, הוא שחקן מצוין, הוא כבש 10 שערים בפתיחת העונה בגנוע, שהם כבשו מתחילת העונה 31 שערים, תחשוב מה הוא שווה אצלם, שחקן באמת שידוע שהוא 10, הוא חלוץ שני, הוא יודע לעשות את העבודה נכון בין הקו קישור לקו הגנה של היריבה, ואתה, בחוכמתך, פתחת בלי קשר אחורי טבעי, בכלל. אז כאילו שיש לך בלי את השחקן הזה, האחד הזה שאתה צריך לדעת לסגור אותו כמו שצריך, לא היה אף אחד ששם עליו את הדגש מבחינה הגנתית, אתה גם מנעת כדור, ניסית לייצר הנעת כדור עם נבחרת בלי 6. עכשיו תראה לי, בוא ניקח את הקבוצה שמניעה הכי טוב בעולם, סיטי, או לפני כן, ברצלונה של פאפ, אוקיי? אז היא יכולה לשחק בלי הבוסקץ הזה, או בלי הרודרי הזה, זה לא יכול לעבוד. עכשיו שאתה עולה למשחק הזה, שכל השלישיית קישור שלך, עם הראש קדימה, עם החשיבה קדימה, בלי לדעת לקבל מהבלמים, לשחרר, וגם להיות ברס דיפנס בזמן הגנה, כאילו בזמן התקפה, ואז אתה יודע, להיות מוכן שם בין הקווים, לשלוט על האמצע, לשמוע על האמצע, לא היה לך שחקן אחד כזה, גם קניקובסקי, גם דור פרץ, גם קינדה, כל העונה הזאת וגם לפני, אתה יודע, חושבים לעומק, קדימה, לשחק בלי נטע לביא, לשחק בלי אבו פאני בעיניי, זה לוקסוס גדול מדי, אחד מהשניים, זו חובה, אני הייתי הולך עם אבו פאני בכל מחיר, כי אני מאוד מחזיק ממנו, אבל באמת ש... אני באמת לא יכול להבין את החשיבה הזאת, גם הגנתית וגם התקפית, ודיברנו על הקישור, אז תוסיף את השחקן של הנבחרת שקשיר כרגע, שזה אוסקר גלוך, ואוסקר גלוך בעיניי שהוא הכישרון, ודיברתי איתך עליו לפני כמה שנים שעוד אף אחד לא הכיר אותו, אתה זוכר את זה? ואמרתי לך שהוא יהיה אמור להיות הברקוביץ' הבא, עם סיומת, אז בעיניי השחקן הזה שכבר כולם מכירים אותו וכולם יודעים מי הוא, וממש כמה ימים קודם נתן גול אדיר בזלצבורג, ואתה יודע, כולנו מכירים את הכישרון שלו, אני לא יכול לחשוב על פרמטר אחד, עם כל הכבוד לגדי קינדה, ואני מחזיק ממנו כשחקן, פרמטר אחד, הגנתית, התקפית, פיזית, טכנית, מה שאתה רק רוצה, שגדי קינדה עולה עליו. אז מה היה הרציונל של חזן, באמת כאילו, כי היו כמה, בוא נתחיל רגע מהשוער וההגנה, שאני חושב ש... על פניו, אלו האפשרויות הטובות ביותר, הזמינות שהיו לחזן? כן, אבל הזמינות, רגע, אני חייב לקטוע אותך, הזמינות שהוא יצר לעצמו, אם אופרי הרד, זומן לסגל, עם כל הכבוד, ונחמיאס כזה לא, או גנדלמן לא, שהם שניהם יכולים למלא מקום אם וכאשר, אתה יודע מה, הספסל, נכון. ראית את ויטו כבר עייף, אז במקום שחד נחמיאס כזה, שהוא באמת בכושר טוב, אז אתה כאילו תקוע. נכון. אז כבר, אם אתה מסתכל אחורה, קצת עוד טיפה אחורה, אתה מבין שגם שם היה לך ליקויים. לא, אבל מבחינת ההרכב. נפצע לך בלם רז נכון. שלמה, אז הוא מזמין קשר גלאזר וגם הוא לא בסגל. זה דברים נכון. שהם לא יכולים לקרות, זה לא יכול לקרות. זהו, אז על הזימון, האי-זימון של גנדלמן, עוד גם בקמפיין הקודם דיברתי, אבל אני כאילו מדבר מבחינת ההרכב, אם השוער וההגנה הייתה יחסית כאילו סגורה, מה שהיה באמת, זהו, מבחינתי היה כמה דברים מבחינת הקישור, מבחינתי זה היה החוליה שהכי לא הבנתי את הציוות בה, כי גם דור פרץ שעדיף לי כשהוא 8, שהוא נכנס לחווה, שהוא מצטרף מקף שני, הוא 50-50, נכון, לא, כן, נכון. ואתה שם אותו 6, ולא הבנתי את זה, לא הבנתי כמובן איך אתה משאיר את השחקן האיכותי ביותר שלך על הספסל, כאילו... אתה יודע, זה היה צריך להיות השחקן שמכריע את המשחק. חד משמעית, גם ראינו מה, איך הוא נראה כשהוא עלה, אתה יודע, אחר כך, אז למה לעשות את זה? אני, התיאוריה שלי, ואני אמרתי את כל הדברים האלה בפודקאסט של וואן, סליחה שאני חוזר על זה, שבעיניי, הרי אני חושב שאין לי, בגלל שאמרתי שאין הסבר אחר, הרי אוסקר לא פחות טוב בשום פרמטר מקינדה, עם כל הכבוד לקינדה. ככה זה בעיניים שלי לפחות. אז הראייה שלי הייתה, שאולי הוא רצה לעלות אותם מהספסל, ואז להגיד וואלה, לא, הם לא הכוכבים, אני הכוכב. לא הוא, הצוות המקצועי בנבחרת. אתה יודע מה? אני רוצה לעלות אותם מהספסל, ואז אם הם יתנו את הגול, אז אני העליתי אותם. כאילו אין לי שום מחשבה אחרת שאני יכול לחשוב, של למה אוסקר על הספסל, לדוגמה. אין לי שום מחשבה. באמת, כאילו, אם זה לא נצח תוך כדי משחק, ואז לצאת הגדול. למה? למה לא לתת לו 90 דקות, אולי גם יותר? למה?
אולי אתה תיתן את ה-2-0 דקה 20, הרי הובלת בהתחלה, למה לא שלא תעשה את זה קודם? אתה מבין? וזה דבר שאני באמת לא יכול להבין, לא יכול להבין. אני חושב שבאמת הרבה אנשים לא מבינים את הספסול של אוסקר גלוך. תשמע, חלילי וזהבי מבחינתי היו באמת איזה בנקר בהרכב. איך אתה היית עם הצבא של דור תורג'מן? כי חשבתי ש... אתה יודע, היה, עוד אפשר היה להבין שדור תורג'מן כן אולי יכול להחזיק קצת כדור ולעזור ביציאה להתקפות, אבל זו לא עמדה טבעית שלו. אני ביקרתי את זה לא רק אחרי המשחק, גם לפני המשחק, כי ידעתי שהם יעלו עם תורג'מן בקו שמאל, זה היה לי ברור. למה? לא, למה הם חשבו כאילו שהם... למה? כי הוא עשה מחצית אחת טובה בקו שמאל נגד שוויץ. וגם בקוסובו הוא היה יחסית כשהוא נכנס כמחליף. אני מסתכל על תורג'מן, מבחינתי תורג'מן הוא יכול להיות טוב רק כחלוץ. רק נגד קבוצות שאתה מייצר מעברים, וגם... נבחרות ספציפיות או קבוצות ספציפיות, אז הוא גם יכול, אתה יודע, להיות בקו, אבל הוא חלוץ, הוא חלוץ 9. הוא גם שם צריך להשתדרג מבחינת המיקום שלו והעבודה שלו, אבל בקו, אני חושב שיש שחקנים שעדיפים עליו בקו, אני לא ראיתי ממנו יותר מדי במשחק הזה, אני חושב שאם גם היה צריך להתבצע חילוף בעמדה של אחד מהקווים, אז היה צריך להיות איתו ולא עם חלילי, ועזוב שגם חילופים קודמים, אם כבר דיברנו על הקישור ורצינו את הבופני כזה, עונת על אבי שרוסי בכלל, אז הם עלו עוד אפילו אחרי ספורי, זה היו שם באמת דברים שלי באופן אישי מאוד מאוד היה קשה להבין, תוסיף לכל הדברים הללו, גם את הנושא של מבחינה טקטית של הקרן הגנה, החוסר מוכנות הזאת, מול תרגיל אחד, שאתה כל פעם אחר פעם אתה נופל באותו תרגיל, הם יצרו יתרון מספרי מחיסרון מספרי, הם היו עם 5 שחקנים ברחבה, אתה היית מרבה יותר, וכל פעם היו 3 לבד, זה היה משהו באמת, שאני קשה לי להבין, ה-16 לא היה לך שחקן, שחקנים איבדו את השחקנים שלהם, היו הרבה דברים שזה באמת אומרים, הכדורגל הישראלי, לא, זה לא נכון, או המנטליות הישראלית, הגול בדקה ה-90, האדום, הגול בקרן, הדברים האלה, לא, אני לא מאמין בזה, אני ראיתי קבוצות ישראליות, וראיתי הרבה קבוצות שאתה יודע, שעושה משחקים טובים באירופה, וגם פה בליגה של מאמנים, שאתה יודע, הדברים האלה צריכים להיות מסודרים, הקרן הגנה זה באמת היה משהו שאני אמרתי גם את זה, זה עשה בחילה כל פעם מחדש, זה אי אפשר היה לראות את הקרנות הגנה. עכשיו, אז אתה חושב שגם בהכנה הטקטית לקראת המשחק פה היה איזשהו קשל? נו, מה אתה חושב? אין פה משהו אחר, הרי אתה לא יכול לבוא לא להיות מוכן לתרגיל נייח, גם אתה יודע מה, גם הם הפתיעו אותך, אתה קיבלת גול בחצי, במחצית אפילו, תן דקויות שלא יקרה שוב, לא יכול להיות שחצי שני נפתח, וזה קורה פעם אחר פעם אותו דבר, לא זוכר קרן אחת שהצלחת לנצח את היריבה שלך, פעם אחת, כל פעם הם מפתיעו אותך, עכשיו, ואתה ראית גם את אותו תרגיל, וכל פעם היו פנויים, עכשיו, אני חוזר אבל לנושא של תורג'מן, אני חושב שגם פה, שחקן כמו דוידה כזה, אוקיי, אני יודע, סולומון פצוע, סולומון זה השחקן שהנבחרת, הוא אמור היה לסחוב את הנבחרת, הוא עושה את ההבדל, כשהוא לא נמצא, הייתי מאוד רוצה לראות את דוידה כזה, כן מזומן לנבחרת, כן יקבל זימון. הוא דווקא בקושר טוב. נכון, הוא בקושר טוב, שהוא ישחק אז בצד ימין, וחלילי בצד שמאל. ואז יש לך יותר עוצמות, במשחקים האירופאים, אתה יודע, נגיד, בנבחרות האירופאיות, אתה חייב את העוצמות, השינוי קצב, אבל את השחקנים הטבעיים, תורג'מן עם כל הכבוד, הוא שחקן מצוין, היה יכול להיות כמחליף, כ-9. אתה מבין, אבל בנושא של הקווים, אני חושב שגם שם החלטת לעשות, לייצר זימונים יותר טובים. טוב, תשמע, באמת אפשר לנתח את המשחק, אבל אתה יודע, זה כבר עבר, ומאוד היה חשוב לי גם לדבר איתך על כל העניין הזה של מי אנחנו? איזה כדורגל מתאים לנו? אנחנו, אתה יודע, אנחנו לא חזקים ואינטנסיביים בטירוף כמו האיסלנדים או בעלי כושר גופני מטורף או לא יודע מה, אנחנו טכניים, יש לנו מחשבה מהירה, אולי הכדורגל שלנו צריך להיבנות סביב זה, ואתה יודע, אני מאוד התחברתי לכדורגל של אופיר חיים, של הנבחרות הצעירות, ואפילו דיברתי עם ילחוס בנסיעה שלנו לגמר היורו של הצעירות לפני שנתיים, ושאלתי אותו, על פי מה אתם בוחרים את השחקנים? והוא אמר, על פי היכולת שלהם לפתור בעיות, המהירות מחשבה, שחקנים חכמים, ואני אומר, אנחנו לא גבוהים בטירוף,
אנחנו לא איזה מפלצות אתלטיות, אתה יודע, יש לנו אותך לילי שהוא יחיד בדור כזה כנראה, אז אולי צריך לבנות את הכדורגל הזה. אני אחזק את מה שאתה אומר, אתה אף פעם לא תהיה כמו השחקן הכי מהיר בחלק האחורי או קדמי של גרמניה, ולא של דנמרק, כי זה לא אתה. אתה במבנה שלך ובאישיות שלך, בסגנון, אתה הרבה יותר דומה לספרדים, אוקיי? זה האופי של, אתה יודע, של המבנה הפיזי שיש לך ומבחינה טכנית שלך, ואת זה אתה צריך לדעת להשים גם אצלך בצורה מסוימת. אוקיי, זה שאתה, יש מדינה יותר קטנה, אבל ראינו מדינות יותר קטנות בעולם שמפתחות יופי של כדורגל ולא חסר דוגמאות. אז ככה שאתה צריך לקחת את זה כמודל, אוקיי? עכשיו אם אתה לוקח את זה כמודל, כי אתה שוב, אתה עוד פעם, אתה לא תהיה קבוצת מעברים הכי טובה בחיים, אוקיי? גם איך אתה חלוץ המהיר פעם ב... או את הבלמה מהיר פעם, מבחינת המעטפת, אף פעם לא יהיו לך את המעטפת הכי מהירה או פיזית, כמו שיש לנבחרת גרמניה, או אמרתי קודם, או קבוצות סקנדינ... או נבחרות סקנדינביות. עכשיו, בגלל זה, עם החוכמה שלך, ואתה ציינת את זה גם אתה, אתה צריך לדעת לייצר משחק של הנעת כדור. אוקיי? להחזיק בכדור ולתקתק אותו מהר. בדיוק, של הנעת כדור, של ריווח המשחק. עכשיו, גם בנושא הזה, ואני חוזר לנבחרת שלנו, כל הקמפיין הזה, צעקתי, שכל הכניסות הללו, וזה שילוב שלי מאוד קשה לראות, יש כאלה מאמנים שאוהבים את זה, אני, סלח לי, לא יכול לראות את זה, אני חושב שהוא לא מועיל, אם מישהו ידע להסביר לי למה, אוקיי, ואני גם, אני גם, אני גם אגיד למה אני חושב הפוך, למה זה טוב, אני אקבל את זה, אבל רק שיסביר לי באמת למה, אני השילוב של המגנים, שנכנסים לאמצע, אוקיי, אני קשה להבין את זה, ומנסים לנהל את המשחק, אני לא יכול להבין את זה, ובטח, בטח ובטח, אם ממשיכים עד השליש האחרון. עכשיו, שאתה מייצר את השילוב הזה בהתחלה, עוד מלא הם יכולים להשתחרר מהשמירה, אתה יודע, של היריבה, מהלחץ של היריבה, זה מבלבל את היריבה בצורה מסוימת, נגיד. אבל שמגיעים לשליש האחרון, ועדיין אני רואה את נגיד, סתם דוגמה, אני נותן לך לדמיון שלך להשתולל, אבל אם רביבו, אוקיי, מגיע ל-16, אני מעדיף אותו מול השאר, או את סולומון כזה מול השאר. אוקיי? אני מעדיף את סולומון מול השאר, ולא את רביבו מול השאר, ושהמגן יהיה בקו, ושהוא יכניס את הכדורים השמאלית שלו. אתה מבין? ולא הגבעות הלכסוניות שקלות לקו הגנה. קו הגנה שעומד נמוך, הרבה יותר קל להתמודד עם כדור הלכסוני, מאשר עם כדור שיוצא החוצה. אוקיי? ולכן כל השילוב הזה שהוא מגיע עד השליש האחרון בעיניי, הוא שילוב שהרבה מאוד מאמנים עושים, גם בעולם. זה פחות עובד, אלא, אתה יודע, אלא אם כן, זה מתחיל ככה, ואז הוא הולך אחרת, ואז המגן עושה את העקיפה, עושה את האוברלאפ. תשמע, מצד ימין אני יכול להבין את זה, כי אלי דסה הוא כן מגן שואב ועושה את זה יפה, ואתה משאיר את הקו לחלילי. עוד פעם, כן, שיש לך כנף, שהוא כן תופס את הקו, נכון, אבל עדיין עדיף, שיהיה לך אחד שיוכל לעשות את הכניסה פנימה, וגם לאיים על השאר, אוקיי? ושיהיה לך את השחקן שיוכל להרים. למה ששניהם ילכו להרים, ולמה ששניהם יהיה להם קשה מול השאר? אתה מבין מה אני אומר? שיהיה להם זווית טובה, אתה צריך לדעת לייצר גם וגם, לייצר בלנס גם בקו. כמו שאתה רוצה שיהיה לך עכשיו שני שחקנים התקפיים, אז אחד הוא יותר יכול לשמור עם הגב, סתם דוגמה, או אחד שיכול לבוא יותר עם הפנים, אז ככה גם בקו, אחד שיכול להיכנס פנימה, ואחד שיכול לתפוס את הקו. אז אין סיבה שיהיו לך, שהכנף שלך עם רגל הפוכה לדוגמה, כמו טורג'מן, הוא ירווח את המשחק ורביבו ייכנס ל-16. כן. זה, לא, זה, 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 זה שילוב שלא תופס, זה שילוב שלא לא מתחבר בעיניים. אוקיי, אז כל הפילוסופיה הזאת של הנעת כדור שלך, היא לא הייתה טובה, היא הצליחה. אם אני אומר לך, אתה תראה את המשחקים האחרונים של הנבחרת, היא כביכול הצליחה. היא גם החזיקה יותר בכדור מלא מעט יריבות, אבל היא לא הגיעה למצבים דרך הנעת כדור. אתה מבין מה אני אומר? היא כאילו החזיקה כדי להחזיק, אבל היא באמת, השילוב היה לא נכון, כדי להגיע למצבים, להגיע לתכלס, להרים את הכסף. וזה בעיניי היה משהו שצעק לשמיים כל הקמפיין הזה. עכשיו אם היית מתקן את זה, והמגן היה עושה את האוברלאפ, מגיע עד קו הרוחב, מוציא רוחב לאחור, וזה המקשה על ההגנה להגיב, במקום כל האלכסונים האלה, ושהכנף שלך, במקום שיהיה מול השאר, שיוכל לאיים, אז היית מגיע להרבה יותר מצבים כל הקמפיין, זה מבחינת הנעת כדור, מבחינת העבודה שלך בלי כדור, אתה ראית שהקווים שלך, גם במשחק האחרון, היו חסית פרוצים, לא היה לך אף אחד שישמור על האמצע, מבחינת קישור אחורי, הזכרתי את זה גם קודם, מבחינת האופי של השחקנים, אמרנו מה היה חסר, ואתה גם לא יכול לעלות בלי הכוכבים הכי גדולים שלך, אז כל מה שאמרתי עכשיו, יש פה הרבה דברים שאחת לתקן, תוסיף נייחים ש-50% מהשערים נכבשים לנייחים, תוסיף נייחים שאתה עושה, לא באת מוכן וראינו את זה, אז מה אתה רוצה? איך אתה רוצה לנצח?
אז זהו, אז אני באמת חייב להבין, אז הכדורגל שלנו חייב להתבסס על השחקנים הטכניים האלה, על החזקת כדור, על שילוב השחקנים המתאימים במערך. השאלה, יש לנו את השחקנים האלה שיביאו את סגנון המשחק שיהיה גם יעיל בסופו של דבר? למה לא? למה? אתה לא תופס מהשחקנים שלנו? אני אתן לך דוגמה, אם אתה מסתכל על המרכז שדה... שמה, אם בוא נגיד ככה, אתה יודע, אולטימטיבי זה היה סולומון מצד שמאל, אבדה מצד ימין, או חלילי, גלוך כעשר, ויש לך את זהבי, שמה, זה באמת כאילו, זה היה אולטימטיבי, אבל יש לך את האילוצים האלה, אבל אני אומר, גם כשאחד או שניים מהם לא נמצאים, אתה מאמין שהכדורגל הישראלי יכול לנפק את השחקנים האלה? אז בוא נחשוב קדימה, בוא נסתכל קדימה. אוקיי, ותסתכל מה יש לנו, ממה שאתה מכיר, אני לא מדבר עכשיו על השחקנים שעוד, אתה יודע, התפתחו ונקיעו אותם תוך כדי. אוקיי, אז זו שחק, אני מכיר, אבל זה חבל לדבר עליה. אבל אם אתה עכשיו מסתכל קדימה, ואתה מסתכל שיש לך מגן ימני עתידי כמו פיינגולד כזה, ויש לך את יחזקאל שעדיין, אני מדבר עכשיו אפילו על 4 שנים קדימה, אוקיי, גם למונדיאל וגם ליורו שאחר כך. אוקיי, ומצד שני יש לך את דורון ליידנר, ויש לך את רביבו. ויש לך בהגנה שחקנים כמו נחמיאס, גנדלמן, למקין, מי עוד יש לך? ושון גולדברג. אוקיי, ובקישור יש לך שחקנים שיכולים קל עוד 4 שנים, אם זה דור פרץ ואבו פני ונטה לוי וקניקובסקי ועוד לא מעט, אוקיי? וקרצה ולא מעט. ובכנפיים יש לך את חלילי ואבדה וסולומון, ודוידה ועוד, אוקיי, יש לך עוד לא מעט, ואתה יכול להגיד אפילו יש לך את יונה שמתחיל שואה וגנח ועוד לא מעט באופציה. כן, כעשר יש לך את אוסקר ואת יונה. אוקיי, בחוד יש לך את מדמון וטורג'מן וטוקלומטי, ויש לך חומר טוב, יש לך נבחרת טובה, יש לך שחקנים שיכולה לנפק את הכדורגל שדיברנו עליו. כן, יש לך שחקנים מוכתרים, כאילו זה הכדורגל שמתאים לנו. נכון, ויש לך שחקנים באמת מוכשרים, ואנחנו מכירים אותם, ואנחנו צריכים להאמין בהם, ולתת להם באמת את הבמה, אבל לשחק את הכדורגל נכון. אתה לא יכול לשחק לא נכון בצפות להצליח. אתה לא יכול, זה לא יכול לקרות. זהו, וזה מוביל אותי לשאלה הבאה, כאילו, מי יהיה מאמן הנבחרת הבאה? אני חושב שברור לכולם שחזן לא ימשיך, נכון? כאילו, זה לא... אני לא קובע מי יאמן את הנבחרת, אבל אני חושב ש... בכלל, כל השדרה המקצועית נעשו שם לא מעט טעויות, גם בסגלים, גם עם משחקי אגו. לא דיברנו על הנושא הזה, שזה היה חלק משמעותי בקמפיין הזה, עם הנושא של זהבי, על עניין של חדר. לפעמים אתה גם צריך לדעת לרצות את השחקנים / כוכבים שלך. אתה גם מכיר אותי, אני יש לי לא מעט דרישות, גם כמאמן וגם בכלל, אבל העניין זה שלפעמים אתה צריך לדעת להיות חכם ולא הצודק, ולא להגיד ככה קבעתי, וכאילו אתה מעל הכל, אתה צריך לדעת להביא את השחקנים גם אליך. ואם, אני אגיד לך סתם דוגמה, אוקיי? אם זה הייתה, אם לזהבי או למישהו אחר, יש בעיה, באמת, שהוא לא נרדם בלילה עם מישהו שישן לידו. סתם דוגמה. לא יכול לישון אם הוא לא עושה את הטקס שלו, לא משנה מה בלילה, עם מישהו שישן לידו. עכשיו, עוד פעם, תגיד לי לא, אני חושב שאתה יודע, יוסי בליון וחזן. רגע, תגיד לי לא, הוא נשוי, הוא זה, הוא לא משנה מה, אבל גם עכשיו בליגה הוא לא ישן עם אשתו יום לפני משחק. עכשיו הוא אומר, זאת הבעיה שלי, תתחשב, הפוך, תהיה מעל הסיטואציה. בסדר, אלו העקרונות שלך, אבל אתה יודע, לכל כלל יש גם יוצא מן הכלל. זה בסדר, הכל טוב, תהיה חכם. אז לא להרוויח את זה, כל הטורניר, כל הקמפיין, עד הסוף ועד הזה. יש דברים שכל המסביב, איך שזה נעשה, וגם מבחינה מקצועית וטקטית ואישית והכל, שלא נעשו כמו שצריך. זהו, אז אני חושב שבעניין זהבי והחדר וכל מה שהיה, פשוט רצו שכולם יהיו שווים, אתה יודע, ושל אב... אבל כולם לא שווים. אבל כולם לא שווים. תגיד לי, בארגנטינה, מסי שווה לכולם? לא. עזוב שזה לא העניין פה, הוא לא מסי, אוקיי? אבל בארגנטינה כולם שווים, או בברזיל כולם שווים, שיש נאמר, או... זה לא ככה עובד. אז תודה, זה מוביל אותי שוב לשאלה של העתיד, אתה יודע, גם לא חוץ עכשיו. מזה, וגם, רגע, אני חייב לגע, וגם חוץ מזה, מישהו צריך לדעת שלא כולם שווים. למה זה צריך להגיע למצב הזה? תהיה חכם. מישהו צריך להגיע לזה בכלל.
זהו, אני תמיד אמרתי שאתה יודע, הם הלכו עם הקו שלהם, גם המקצועי וגם המסביב. אפשר לסדר את זה בלי רעש, אני חושב שזה היה נוח להפיל את זה, אתה יודע, להגיד שזה בגללו, ושהוא לא התיישר לנהלים של כולם. זה היה נוח, אולי לא רצו אותו מקצועית, וזה בסדר, תגיד לא רוצה אותו. יכול להיות מאוד, אני פשוט חושב שהם הלכו עם הקו שלהם, והקו הזה לא הצליח, בסופו של דבר אתה בוחן את זה במבחן תוצאה, אז אני מניח שיכול להיות שיוסי בניון יישאר וחזן ילך, יכול להיות ששניהם ילכו הביתה, אבל אני מבחינתי, השאלה הקריטית זה לא אם בניון יישאר בתפקיד או לא, אוקיי? אני באמת, אני לא קובע וטוב שככה, יש לו אחריות גדולה מאוד, אבל מבחינתי מה שיקבע את העתיד של הנבחרת, זה לא אם הוא יישאר בתפקיד, אלא מי יהיה המאמן הבא. עכשיו, אני תמיד אומר שאתה יודע, לפעמים גם... למה אתה אומר את זה? למה אתה אומר את זה? כי אני חושב שבחירת המאמן הבאה מאוד מאוד הכרחית להצלחה. יש לי תאלה עליך. נו, כן. אתה אומר בחירת המאמן הבאה. אוקיי, ברור שאני מסכים, אבל אם עכשיו המאמן הבא רוצה ללכת לכיוון מסוים, דרך מסוימת, ויוסי הוא בעצם הקובע, ואומר לו לא, אני רוצה דרך כזאת, ואתה מאמן, אתה זה, אבל אני רוצה את זה ואת זה גם בסגל, והוא לא מאמין בשחקנים האלה, דוגמה. אוקיי, סתם סיטואציה. אז מה, זה רק המאמן? עכשיו שלא תבין, אני חושב שמאמן כדורגל, אני אלך איתך לבסיס, למקור. אוקיי, כן. מאמן כדורגל, צריך שזה יהיה ברמה שעל פי וישק דבר. ברמה שאם הוא מאמן, אז הוא קובע את ההרכב, הוא קובע את הסגל, הוא כן יש שיח. כן הוא יכול להקשיב אבל המילה האחרונה היא שלו. כן, אבל שהוא קובע, כי בסוף האשמה תיפול עליו. בסוף האשמה תיפול עליו. אז מראש שהמנג'ר יביא מאמן שהוא מאמין בדרך שלו. אתה מבין מה אני אומר? אז זהו, אז המאמן הזה, ואין לי שום דבר אישי נגד רוני לוי, אבל יוסי בניון, מדובר על כך שאם הוא יישאר בתפקיד, רוני לוי יקבל את הזה. עכשיו, רוני לוי עושה עבודה נהדרת מבחינתי בהפועל חיפה, עם הכלים שיש לו, והיא משחקת גם כדורגל לא רע. אבל אני חושב שהכדורגל שרוני לוי מאמין בו, לא מתאים לכל מה שדיברנו עכשיו, ב-20 דקות האחרונות. ואני לא חושב ש... אבל אנחנו לא קובעים, אם כל אחד יש לו את הדעה שלו, אני חושב שגם רוני לוי וגם אופיר חיים, וגם ברק בחר, וגם רן בן שמעון, כל אחד כבודו במקום מונח, כל אחד עשה משהו בכדורגל, כל אחד מהם, גם אם לא היה עושה משהו, כל אחד, אתה ראית מהם דברים, אתה יודע שיש להם דרך מסוימת, כל אחד יש לו את הטעם שלו, אתה יודע, יכול להיות שיבוא עכשיו מישהו שיתאים לו יותר הכדורגל של רוני לוי, אם זה עכשיו בניון הוא המנג'ר, והוא רוצה אחד כזה שגם יש לו חיבור אישי אליו. זה מדובר על זה, שאם בניון יישאר, אז רוני לוי יגיע. שאלה אם הכדורגל שרוני לוי יהיה טוב למה שדיברנו. אני לא חושב ככה. אתה לא חושב ככה. אני לא אמרתי, אני לא אומר שאתה טועה. אני גם יכול להבין מאיפה אתה, למה אתה אומר את זה. אני, אם הייתי צריך לבחור מאמן הנבחרת, הייתי הולך קודם כל על ברק בחר. אוקיי? כי הוא המאמן שגם, עזוב את התארים שלו, הדרך, הסגנון, זה דעתי דבר שהנבחרת צריכה מאוד, הרבה מאוד שנים, כאילו שיהיה מאמן עם הסגנון הזה, שהסגנון ההתקפי, לא לחשוב באמת, עכשיו יש יריבה, ולחשוב רק איך אני מסיים את המשחק, לפני שאני מתחיל אותו, הגישה שלו באופן כללי מאוד טובה, אני גם אוהב איך שהוא מתראיין, איך שהוא מגיב, שזה לא פחות חשוב, לדעת להתמודד עם תקשורת ולחצים, בדיוק. ואם לא הוא, אז אני באופן אישי הייתי הולך על אופיר חיים, כי התעוזה שלו והגישה שלו גם למשחקים, וראינו את זה, זה לא משנה אם הוא מאמן, אני חייב להגיד את זה, כי באופן אישי אני גם אימנתי מחלקות נוער, וזה לא עושה אותך פחות, אוקיי? עכשיו, לאמן נבחרת כמו ישראל ונצח את ברזיל, בגישה שבה הוא שיחק, זה בעיניי, עכשיו, עזוב את הניצחון, הגישה, לבוא בגישה הזאת, זה מעורר השראה. תודה רבה. אפשר לסיים את הפרק מבחינתי, כי אתה אמרת את מה שכתבתי אחרי המשחק, אני מבחינתי, ברק בחר, כמובן שזו האופציה הראשונה, אבל אני חושב שברק בחר בנקודה המקצועית כרגע שלו, לא ירוץ על התפקיד הזה, כאילו יש לו את 5-10 שנים האלה, שהוא יכול לבוא ולהגיד, והוא עדיין יהיה רלוונטי, יכול להיות שהוא ירצה למצות את האופציה של הקבוצה באירופה, ויגיע, ואמרתי אם זה לא ברק בחר, אז זה אופי חיים בדיוק בגלל הדברים האלה, בזכות הדברים האלה. סליחה שאני חולק, אבל אני
אני חייב לומר שאתה יודע, בן אדם, כולנו פה, אתה יודע, ישראלים ברמה מסוימת, פטריוטים יותר או פחות, אני לא מכיר מאמן ישראלי שהציעו לו את הנבחרת, שאמר לה לא, אי פעם. לא זוכר דבר כזה. יכול שיגיד לה כן, תגישו כן, אבל עוד חמש שנים. ולכן יכול לקרות, אם זה יקרה, זה באמת תהיה הפעם הראשונה, אני חושב שיש אלמנט משמעותי מאוד לטיימינג. זאת אומרת, מי תציע ראשונה לברק בחר? ועכשיו הנבחרת יכול למצב שהיא תהיה פנויה לפני, וזה מה שיקרה, לפני מכבי תל אביב או מכבי חיפה, ואם לא יפנו אליו, זה, אנחנו נרים לא מעט גבות. לא, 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 מה שפורסם גם אצלכם בוואן, שברק בחר הוא האופציה המעודפת, הרי הראשונה כרגע. אז אם יפנו אליו ויתנו לו לעשות את הדברים כמו שהוא רוצה, והוא יהיה זה שקובע, אז אין לי ספק שהוא יהיה מאמן הנבחרת. פשוט. אני מבחינתי חותם על זה, ואם לא, כמו שאמרתי, כמו שאמרת, הופך חיים בדיוק בזכות הדברים שאמרת, על התעוזה, על האומץ, על הסגנון, על הדרך, הטובה והמכבדת, והוא גם מכיר את רוב השחקנים שעכשיו עתידים להיות הכוכבים הבאים של הנבחרת. כן, אבל זה בלי קשר. חוץ מזה, אני חייב לומר, אתה דיברת גם על אחרים, נגיד רוני לוי כזה, זה לא שהוא לא יכול להצליח. גם רוני לוי מבחינה טקטית יודע להביא את הקבוצה שלו גם הגנתית וגם התקפית, יש לו תדמית של מאמן כאילו עכשיו הוא בונקריסט, וזה לא נכון. ובאמת, באמת אני אומר לך, זה לא נכון, הוא גם מאמן שהשתפר עם השנים, הכדורגל שלו היום הוא לא דומה למה שהיה ב-2005, אוקיי? אז ככה שהוא גם עשה את הקפיצת מדרגה שלו, אני גם מחזיק ממנו, אבל אתה יודע, כל אחד ומה שהוא אוהב או מה שהוא מתחבר, יש פה אופציות לא רעות בכלל, הכדורגל הישראלי בעיניי צריך ללכת על האופציה בעיניי הכי טובה, קודם כל זה ברק, ואז לשאר, זה מה שצריך לקרות. אני מסכים איתך, טוב יאללה, שאלה אחרונה, מנו. אבל מה חשוב, שיתנו למי שזה לא יהיה, לעבוד, כמו שצריך, שזה יהיה באמת כמו שהוא רוצה, ואז אתה תוכל לבוא בטענות אם בקשה. אני מסכים איתך, טוב, שאלה אחרונה, אני שואל את כל הרוח שיהיה פה בפרק הזה, מתי נעלה לטורניר גדול? כאילו זה היה, אתה יודע, כל פעם אתה חושב, הנה הטורניר הבא יהיה ככה וזה, מתי נעלה? תגיד לי, היורו הבא מגדילים אותו עוד פעם? מגדילים 32, לא? אני לא יודע, אני כבר לא יודע מה עושים בכדורגל העולמי, כל שנה, אתה יודע, כן, אתה אומר... 24 נבחרות ביורו, זה, תחשוב מה זה, ולא לעלות, זה באמת היה לא מתאים, אני חושב שליורו הבא הנבחרת כן תעלה, לא משנה, אני חושב, אני רוצה להאמין. ניפגש שוב ב-2028, ונראה. נראה אם התחזית זה, תהיה צודקת. תשמע, אני כזה, תמיד מנסה להיות אופטימי, וברוח, אתה יודע, של השנה וחצי, שנתיים האחרונות, של ההצלחות היחסיות של הכדורגל הישראלי, של הנבחרות הצעירות, של גם מכבי חיפה, מכבי תל אביב, כאילו, גם של שחקנים שיוצאים כמו אוסקר, כמו מנור שהגיע אליו לפרמר ליג, אני כאילו, כן, הייתי אופטימי, אני עדיין אופטימי, אני כאילו, אנחנו צריכים להבליט את הטוב שיש בכדורגל הישראלי, ויש, ולפרגן לו. אבל אתה צריך לעשות את זה נכון. לעשות את הדברים נכון, לך עם הדרך. הדרך הזאת באופן כללי, אתה יודע, 4-3-3, והנעת כדור, והלחץ בעיבוד, והדברים האלה, כן, זה יכול לעבוד. אבל כשאתה מניע, שילובים צריכים להיות נכונים, צריכה להיות תשובה באמת אמיתית, והבנה אמיתית מלאה, למה אתה עושה? מה השילוב הזה נותן לך? לא באמת לעשות, כי אתה ראית את פיולי עושה את זה במילאן. זה לא העניין. אתה מבין? זה דברים שאני באמת לא יכול להבין מאמנים שעושים את זה. תחשוב למה אתה עושה, לא כי זה יפה לך לעין. תסביר למה. מה המשמעות? מה המהות? לאן אתה רוצה להגיע? וכשהדברים קורים הפוך, אז זה ככה נראה. טוב, אני מקווה שהפעם לקמפיין... תחליט, תחליטיים. בדיוק, לקמפיין הבא ולקמפיין של יורו 2028, המאמן הבא יגיע מוכן עם השילובים הנכונים. אורן קדוש וואן, תמיד לעונג לדבר איתך על כדורגל, זה מעניין ומרתק, תודה לך. תודה לך יוסי, הכל בסדר, תודה. טוב, תודה לאורן, ואני מאוד מקווה שנהניתם מהפרק הזה,
אנחנו נעסוק עוד הרבה בנבחרת ישראל, בכדורגלן הישראלי. גם מזמין אתכם להזין ולצפות בפרקים של איך לפתח את הכדורגלן הישראלי. אני חושב שתיצאו משם עם לא מעט תובנות, מה מתאים לנו ומי הם האנשים שלא מנהלים את הכדורגל אולי, אבל מתעסקים בכדורגל שלנו ביום יום. ואני חושב שיש לנו לא מעט אנשים טובים. אז בקשה שלי מכם, תבליטו את האנשים הטובים, תחשפו לידע הזה, בין אם אתם סתם במחאות אוהדי כדורגל, או בין אם אתם מתעסקים, שחקנים, מאמנים, או אנשים שקשורים, או הורים שקשורים לכדורגל, יש המון ידע, המון ידע טוב, יש המון אנשי מקצוע טובים פה בישראל, ומאוד חשוב לתת להם את את ההכרה, להכיר להם גם תודה, ולתת להם את הכלים ולדרוש. ואני מאוד מקווה שהמנהלים של הכדורגל הישראלי גם יתנו להם את הבמה, כי בסופו של דבר אנחנו צריכים לגדל פה שחקנים טובים יותר, ולגדל פה מאמנים טובים יותר, וגם זה יעזור השאלה הגדולה, מתי נעלה לטורניר גדול. אז אני מאוד מקווה שזה יקרה, לא יודע אם זה כבר במונדיאל הקרוב או ביורו הקרוב, אבל אני אופטימי מטבעי. ואני מאוד מקווה שהשינויים החיוביים שקורים בכדורגל הישראלי כבר גם יישאו פרי בנבחרת הבוגרת, ולא רק בנבחרות הצעירות או בקבוצות, ואני מאוד מקווה שזה יקרה בטורנירים הקרובים. וזהו, אנחנו נפרד מכם, מאזינים ומאזינות, צופים וצופות, ואתם מוזמנים לשתף, לתייג ולהראות עינינו, ואנחנו נפגש בפרק הבא. יש לנו שבוע קדוש בתוכן טוב ואיכותי ומרתק. תשמרו על עצמכם, ואנחנו נסיים עם מה שאנחנו מסיימים בחודשים האחרונים, עם עם ישראל חי.